כן, וואו, לא ידעתי שתשלוף את זה, אני, וואו. הנה אתה, יופי. אז הוא זה מידע שהתקבל מהבן שלי, שלא אמור לחשף. דרך אגב, הסרטון שלי מזמר ומורד מהבמה בכוח, נמצא, אני חושב שיש פה מישהי אחת שגם הייתה באיבנט הזה, הוא נמצא ביוטיוב, אבל הוא בהחלט מוסתר. טוב, בואו ונתחיל. ובואו כיוון שיש פה יותר מדי אנשים לטעמי, אני מתכוון שחלק ימלטו מפה. ואיך אנחנו נעשה את זה? נספר כמובן בדיחת אבא. שני בייגלה הולכים ברחוב. סליחה. כן, אני ידעתי שזה יהיה גרוע. שני בייגלה הולכים ברחוב ורואים בורקס. אז הבייגלה הראשון אומר לשני, וואי וואי, תיזהר, זה בצק אלים. יש, הבורקס שומע אותם, הולך לבייגלה שעבר את זה, מכסח אותו במכות, הוא נשכב על הכביש, מת, הבייגלה שאני בוכה, אומר, מה עשית, מה עשית? היינו כאחים. ייי, עכשיו אני אסתובב, מי שרוצה לברוח זה הזמן, אני לא אעלב. אוקיי, אז בואו ונתחיל לדבר. יופי, אתה עוד לא התחיל לרוץ, רכבו עליי, יש לי עוד זמן לעוד בכלל, אבל לא. אוקיי, אז דרך אגב, כל התמונות מפה הן כמובן, כמובן שאני זקן, הם מתוך סרטים ישנים, במקרה הזה האקרס משנת, ג'נלה ג'וליה הייתה בת 12 שם, אז כל, אני אגיד פשוט מאיפה זה, אבל הכל כזה דברים ישנים. אוקיי, בואו נתחיל. יופי, אז יש לי כמה טייטלים, אני אגיד אותם שוב במהירות. רן כבר אמר אותם, there could be only run. רגע, כל פעם שאני אספר בדיחה נוראית, אז אני אעשה את הדבר הזה כדי להוטט. אפשר לצאת, אני לא רואה, במיוחד בסוף. הנה, אני נותן סיכוי, אף אחד לא עושה את זה, מתחרטים אחר כך, יהיה פה המון בדיחות כאלה. זה נורא ביום, אתה עוד לא התחיל לרוץ, אז אני מבחינתי אפרי זה. אוקיי, כן, מה אומרים על קרוב וקרובית שהתחתנו? כולנו יודעים, נכון? קרובי משפחה, יפה. אוקיי, זה התחיל לרוץ. אוקיי. טוב, לא, איך יודעים שסאונדמן אף פעם לא סיים בבית ספר יסודי? כי הוא תמיד נשאר ב-ה' אחת. אני יוצא, אני יוצא את זה. אוקיי, יאללה, מספיק. טוב, אז יש לי כמה, עכשיו רצינות, די. כן. אז יש לי כמה טייטלים, אני סיניור סופטוור ארכיטקט בסייברארק, אני עיתונאי טכנולוגיה בדמרקר, דרך אגב, חשוב להגיד, לא כותב טור, אלא ממש עיתונאי, מערכת והכל, תעודת עיתונאי, אפילו נתנו לי וס, כי אני עיתונאי חוקר, לא יוצא מהבית אף פעם מפתח תקווה. אני, דרך אגב, סייברארק מגייסת, אמרו לי להגיד, ה-HR שבו לי פה, ואני גם מגייס את המנהל שלי, מי שרוצה חוויה בלתי נשכחת, שידבר איתי, אני מחפש מנהל לי. בסדר? איפה היא אור? טוב, לא, לא, אל תרגיע אותי. בכל מקרה, גם פתח תקווה, אני גר פתח תקווה. אני מחבר באמת 6 ספרי תכנות בעברית, תאמינו או לא. אני גם בלוגר באינטרנט ישראל כבר 15 שנה כל שבוע, ואני אב ל... 4 ילדים, אחד מהם יושב פה בקהל, ליד בת זוגו, עמרי ברזיק וענבר דניאלי, והם מתפללים, מתפללים שאני לא אעשה בושות, הבטחתי לא לעשות בושות, אך לא הבטחתי לקיים. כן, איזה כיף לכם שאין לכם אבא שמגיע, עושה, מדבר פה. אוקיי, וואי, הקיקר לא עובד, אז הנה, יופי. עכשיו, כל הטייטלים האלה, חסר משהו אחד, אני לא אשב תחת מידע. כי אני מתכנת, אני אבא, אני בלוגר טכנולוגי, אני עיתונאי טכנולוגי, אבל אני לא איש אבטחת מידע. דרך אגב, זה מתוך האק... טוב, לא משנה. זה האקרמן, תחפשו בגוגל אחר כך, מי שלא מכיר. אני לא איש אבטחת מידע. אז זה קצת מצחיק שחושבים על זה, כי אני בא לדבר פה על אבטחת מידע. איך בעצם, אם אני לא איש אבטחת מידע, אני לא רטים, בלוטים, גרינטים, אני לא... איך התחלתי לדבר על הדבר הזה? איך בעצם התחלתי להתעסק עם אבטחת מידע? אז בואו נספר סיפור, אוקיי? כן, זה עבר? לא עבר, יופי. אז זו תמונה דרך אגב מתוך סטורי טיילר, סדרה נהדרת בשנת 1984, מומלץ בחום, ג'ים הנסון, ואני אספר לכם סיפור, איך התחלתי. יש פה כמה אנשים מ-HPE, אז באמת לפני כמה שנים עבדתי בחברה גדולה שלא אציין את שמה, רק נגיד שקוראים לה HPE, ובתור סיניור דבלופר, whatever, ו... כתבתי פיצ'ר למערכת מאוד מאוד מגניבה וכיפית, פיצ'ר שממש נדרש על ידי המחירות שלנו, על סיילס ועל ידי הפרודקט,
והם ממש ישבו עליי חזק כדי שאני אעשה את זה, ואני הובלתי את כל הפיתוח, כתבתי את כל הקוד, וזה היה פיצ'ר שלי, וזה היה מדהים, וכתבנו את הפיצ'ר, והיה זה, ויום חמישי, ודדליין, והכל בלחץ, והוצאנו את הפיצ'ר, ומחיות כפיים, ונגמר הספרינט, וכולם מאושרים, וזה, ולוחצים ידיים, ומרימים כוס, עושים את הדיפלומט, כולם מאושרים, היו כמה באגים קטנים, לא רצינים, למחרת הסלס מגיע שמח וטוב לב למכור את הפיצ'ר שאני פיתחתי, שאני ליטרלי כתבתי בקוד שלי, ונכנס ומופיע מסך של נסיך ניגרי שמוכר קרקעות על הירח או משהו בסגנון. עשו לי הקינג, פרצו לי, פרצו לממשק שלי, וזה היה עצוב מאוד משני דברים. קודם כל זה היה עצוב לי, כי פעם ראשונה שנתקלתי באמת בעניין הזה של הבטחת מידע, תמיד הבטחת מידע זה על ההערות האלה בסטייק אוברפלו, למי שלא יודע, סטייק אוברפלו זה היה אתר לפני צ'אט GPT, היו שם דברים שם מתכנתים. כל המבוגרים צוחקים, כל הצעירים כזה אומרים, באמת היה כזה אתר? כן, היה כזה אתר. ויש שם תמיד תשובה שהיא בדיוק מתאימה, היא איזשהו קוד, ואז יש למטה, הערה כזאת, but wait, it is not secured, ומה קורה כשיש את ההערה הזאת? יאללה, בסדר, בסדר. ובאמת כל הדבר הזה שהיה נורא תיאורטי, או משהו שתמיד באים אליי כל נדונדיקים עם זקן, פעם זקן לא היה מקובל כל כך, באים ואומרים לי, כן, זה לא סקיורד, אני אומר, כן, כן, לכו תחפשו, פתאום הפך להיות נורא נורא מוחשי, והדבר השני, שמה שהיה טרגדיה רצינית בשבילי, זה שזה הייתה תקופת הבונוסים, והבונוס שלי, ביי, זה היה הדבר הכי עצוב, כאילו לא, כאילו חטפתי על הראש בצורה משוגעת ובצדק, ואז בעצם התחלתי להתעניין בהבטחה. וכשהתחלתי להתעניין בהבטחה, הבנתי שיש כמה רבדים להבטחה, וחלק מההבטחה זה דברים שהם נורא נורא פשוטים, זה דברים שהם קלים, והתחלתי ללמוד את זה, וכדי ללמוד משהו, אני לפחות לא יודע מה איתכם, אני גם מלמד אותו כדי ללמוד אותו יותר טוב. וישבתי עם חברי הצוות שלי, שוב בתור הסיניור, והסברתי להם וראיתי, ואז הייתי עושה הדגמות. ואז פתאום, אחרי פרק זמן מסוים, אשתי, זוגתי יעל, שהיא אמא שלנו גם, אמרה לי, תגיד, אתה שמת לב שאתה עושה את כל ההדגמות על אתרים ישראלים? הם ליטרלי, מעבר לזה שאתה עובר על החוק, אתה מודע לזה שהם פריצים. ואז הבנתי, לקח לי זמן, שוב אני בן אדם איתי לפעמים, שהבטחה זה דבר שהמון אנשים לא מכירים. זאת אומרת, לא רק שזה הייתה איזשהו בג שלי, בעיה שלי, אלא גם הרבה אנשים לא מכירים אותו. והמשימה שלי הייתה בעצם להתחיל להפוך את העולם לטיפה יותר מובטח, להתחיל ללמד. זה דרך אגב מתוך, טוב, לא הולך להגיד. מי שלא יודע, לא יודע. שבעצם כולם יכירו יותר הבטחה, וגם להפוך את העולם ליותר מובטח, כי פתאום אמרתי, רגע, כל המידע הזה שאני בא ושולף אותו מכל אתרים ממשלתיים, ישראלים, לא ישראלים, זה מידע שגם אני יכול להיפגע ממנו, ואני רוצה שהעולם יהיה יותר מובטח, שאנשים יכתבו קוד יותר בטוח, וזאת המשימה שלי, וזה מה שאני רוצה, בעצם אני אעמוד פה, ואני אנסה לגרום לכם לכתוב קוד קצת יותר מובטח, או לפחות להיות יותר מודעים להבטחה למי שלא כותב קוד, לראות ולגלות דברים בעייתיים, ולדווח עליהם ואיך וכמה ולמה. זה המטרה שלי, שהעולם פשוט, וישראל ספציפית, תהיה יותר מובטחת, לפחות במובן הדיגיטלי. מובנים אחרים זה כבר פחות. אוקיי, דרך אגב, זה גם מתוך סרט שנקרא משחקי מלחמה, עם מתיו ברודריק, שהיה בן שנתיים, מומלץ מאוד לראות, והמיסקונספציה הכי גדולה, גם אצלי, דרך אגב, שהקינג זה דבר מאוד מאוד קשה. הקינג זה דבר מסובך. עכשיו, אני לא יודע אם יצא לכם להיות בכל מיני כנסים של הבטחה. לי יצא, זה מאוד מביש לך אגב, כי אני תמיד, כולם עולים, מתחיל לדבר על כל נושאים, ואז אני עולה וכן, עשיתי view source ופרצתי לאתר, וכולם נורא צוחקים. גם זה דרך אגב תוך משחקי מלחמה. אז בואו נמשל נסתכל על כמה באמת נושאים מכמה כנסי הבטחה שהייתי בהם. טוב, זה כולם יודעים, נכון? זה קריסטופר לויד. אוקיי, למשל, memory leaks from thread 1 ל-thread 2, אני כאילו מתכנן JavaScript, מה אתם רוצים ממני? LLM attacks, כאילו, script Python, אני מקסימום מתחבר לאיזשהו API, זה המקסימום שאני עושה ב-LLM, cryptography side channel attacks, כאילו, אני חושב שיודע להשתמש ב-HTTPS, fuzzy keyword generation attacks, ובאמת דברים משוגעים לגמרי, ואני אסתכל על כל זה ואני אומר, וואו, רגע, hacking זה קשה, וזה באמת קשה, חלק מההקינג הוא קשה. זה לא ההקינג שאנחנו הולכים לדבר עליו היום. אוקיי? אנחנו נדבר על הקינג אחר. הקינג, כי הקינג לפעמים הוא יכול להיות דבר קל. הקינג לפעמים, דבר שצריך רק את כלי התקיפה הידוע, דפדפן, וואי, זה אוני עכשיו כולם. זה המתוכנן, כן. וכן, לפעמים זה כלי הפריצה הידוע, דפדפן, מי שמקשיב לפודקאסט סאבר סאבר, יש לו כזה איזה צליל בראש, נכון? עידו קינן עשה את זה התנאיה. הייתי צריך להכניס את זה לפה, אבל אני עצלן, אז דילו איפית. עכשיו, כדי להמחיש כמה זה לפעמים קל, בואו נתחיל עם כמה דוגמאות מהצד שלי,
שמדגימות מה זה הקינג. מוכנים? רוצים? זה דרך אגב מתוך הסרט הידוע, ג'וראסיק פארק, הקודם. כן, אף אחד לא מכיר את זה, בסה לכם. אריק מכיר. ייי, אז בואו נתחיל, בואו נקח את הדוגמה הזאת, קובץ ג'ייסון, שמכיל את האימיילים ושמות האימיילים וסיסמאות של כל המשתמשים במערכת, כולל האדמינים, שנמצא במקום סודי שנקרא index.html, כן, וואי, זה היה קשה, שאותו הצלחתי לגלות באמצעות כלי הפריצה הידוע בכינויו ViewSource, וזה היה באתר קטן, באמת לא משמעותי, שנקרא אלקטור, ואלקטור זה רק אתר מערכת בחירות שהכילה רק 6.5 מיליון פרטים של כל אזרחי המדינה, כולכם. אם הייתם בני 18 ב-2020, הייתם שם. אוקיי, מה זה היה שם? תעודות זהות, שמות משפחה ושמות רגילים, כתובות מעודכנות, ומידע נוסף שאני לא אכנס אליו. הכל דרך אגב היום זמין בטלגרם, בבוט מיוחד, מי שרוצה יכול להיכנס ולהוריד את המידע של כל אזרחי המדינה בשנת 2020, כי שוב, זה רק אני הייתי הגון היחידי. זה לא נורא קשה. רוצים להסתכל על עוד משהו? למשל, טיפ שאני אתן לכולם. כשאתם בונים מערכת, למשל, אתר אינטרנט או מערכת אינטרנטית אחרת, ואתם גורמים לזה שאם מחפשים את שם האתר או שם המערכת שלכם והמילה הסודית, ניהול, בכלי הפריצה הידוע, הוא נורא מתוחכם, G-O-O-G-L-E, נקרא גוגל, לא יודע אם שמעתם עליו, ואם אתם מחפשים את שם האתר, רווח, ניהול, ומגיעים ללינק שמוביל אתכם לאדמין חשוף לגמרי בלי צורך בשם משתמש וסיסמה, אתם מבינים, מרגיש שהצד הזה קצת זה, אז זה לא רעיון טוב כל כך. אוקיי? עכשיו, לפעמים זה אפילו קצת יותר קשה מזה, מחפשים את שם האתר ונכנסים לדיפ וויב, לדארק וויב, שנקרא העמוד השני בגוגל, לא יודע אם שמעתם עליו, מעטים נכנסו, מעטים הצליחו לצאת, אז אם אתם עושים את זה ואתם נכנסים לאתר, למערכת הניהול, ואתם יכולים לעשות כל מה שאתם רוצים שם, זה לא רעיון כל כך טוב, גם את זה אפשר לעשות עם דף דפן. עוד משהו נחמד הוא למשל, אם אתם, יש לכם כל מיני קונפיגורציות של המערכת, אל תשימו אותם בקובץ XML. לא בגלל הפורמט של XML, XML זה פורמט, נגיד, לגיטימי, אל תשימו את זה ב-XML שאפשר לגשת אליו מהאינטרנט באמצעות דפדפן, ואם אתם עושים את זה, אל תגדירו שם שמות משתמש וסיסמאות, ואם אתם עושים את זה, אל תגדירו שמות משתמש וסיסמאות כ-Backward Password או Backward Username, זה יכול להעיד שזה מדובר ב-Username או Password, עם מישהו שהוא חד מספיק, ואם אתם כבר בוחרים סיסמה למערכת המאוד מובטחת שלכם, של אתר ביטחוני, שהשם של, של גוף, השם שלנו מתחיל בשין ו... לא נגיד במה הוא נגמר, כי אני רוצה לחזור הביתה היום, שהסיסמה לא תהיה 1, 2, 3. רק אומר, כל הצילומים דרך אגב, צילומים אמיתיים, כן? דברים אמיתיים. עכשיו, כולנו נורא נורא צוחקים, וזה מצחיק, או עצוב, והנה, עכשיו אפשר לישון חזרה, והרבה פעמים אנחנו באים ושואלים את עצמנו, אני גם נותן תשומת לב לצדדים, אתם רואים, נכון? אני נחמד. מי אשם בזה? כאילו, נורא צוחקים, קל להגיד, כן, זה המתכנת הג'וניור הזה, כן, זה מתכנתים, לא יודע, של whatever, מתכנתים גרועים, אבל אני חייב להגיד משהו מאוד מאוד חשוב. מי אשם בדברים האלה? איך אני מוצא את הדברים האלה מאוד מאוד בקלות עם כלי הפריצה לדוע דפדפן? כי אני אשם בזה. כל בעיה, כל בג שהיה פה, אני עשיתי אותו, אני הייתי שם, הייתי ביום חמישי בערב, ומיירתי, אני זה ש, אוי, יש פה איזה בג, טוב, מהר, מהר, נוריד את הוואף, קרה מלא פעמים, דרך אגב, יש פה מישהו מהשלטון המקומי, היי, להוריד את הוואף, ולא נעלה את זה ביום ראשון, כי יום ראשון זה כבר יום ראשון. זה קרה לי מלא פעמים. עוד הערה מאוד חשובה, אני מתמקד המון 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 בהרצאה הזאת, בארגונים ממשלתיים. אבל זה לא רק ארגונים ממשלתיים, זה גם ארגונים פרטיים. למה אני מתמקד בהרצאה הזאת בארגונים ממשלתיים? כי אני לא רוצה לקבל תביעות דיבה. הממשלה לא יכולה לתבוע דיבה. בחוק. וארגונים פרטיים, תשאלו את בית המשפט בבת ים, כבר המאבטחים נותנים לי להיכנס חופשי. ערן, היי, מה העניינים? כל עורכי הדין של בארץ שמתעסקים בלשון הרע כבר מכירים אותי, עוד פעם הוא, טוב, יאללה, נשלח, יש לי 3 עורכי דין, החיים טובים. אז מאוד מאוד חשוב לזכור שזה קורה לכולם. והנה אני אומר, כל בג ובג פה, קובץ קונפיגורציה, בלגן חשוף, הכל אני עשיתי. ואם זה קרה לי, זה יכול לקרות גם לכם. אז עכשיו בואו, קודם כל אני מקווה ששכנעתי אתכם שהאקינג זה לא דבר נורא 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 קשה, אני מקווה. גם זה, מתוך, דרך אגב, מתוך משחקי מלחמה, CGA של שנות 1984.
בוא נלמד עכשיו איך מתחמקים מזה, איך מתגוננים מזה. אז הדבר שרן ביקש ממני להעביר פה קינות, אז באמת חשבתי איזה טיפים אני יכול לתת, ואמרתי שהטיפ הכי טוב הוא להכניס לאנשים, כאילו, להסביר איך אנשים חושבים, איך האקרים חושבים, איך אנשים כמוני חושבים, זאת אומרת שאנשים שרוצים להזיק ולעשות נזקים, איך סקריפטים חושבים, ואיך בעצם להימנע, איך בעצם להימנע מפרצות, ואמרתי, קודם כל נגלה איך בעצם מחליטים לאן לפרוץ. אז זה אינספקטור קלוזו, בטח רק אני מכיר, כן. יש עוד שני אנשים בקהל שמכירים, ייי. אחר כך בית האבות זה מקבל את כולם לשם. אז יש לנו מה שנקרא טלטלס, זה מה שנקרא, הרבה פעמים, למשל, אני קם בבוקר, אני מגיע לעבודה כל יום, לא בגלל שאני חייב, בגלל שאני רוצה, גם זה בפתח תקווה, אני פשוט הולך לשם, ואני לא יודע מי שמגיע לעבודה ביום ראשון בבוקר, מוציא את החלב, שופך לקפה, ומה קורה? קוטג'. עכשיו, אני לא יכול לשתות את הקפה כדי לדעת שהולך לקרות לי משהו ממש ממש רע אם אני אשתה אותו, נכון? לפעמים רואים מה שנקרא סימנים. בעבר היינו קוראים, לפני עידן ה-GPT, היינו קוראים לזה code smells. ריחות של קוד שהם לא נעימים. דברים שנראים שיכול להיות שהם לא בעייתיים, אבל יש בהם משהו רע. אז בואו נעבור על כמה מהם, אוקיי? עכשיו, שוב, למה להסביר? מה יותר קל לפרוץ? וזה יצרתי את זה ב-ChatGPT, הכלי של הצעירים. בדלי נכנסתי, ואומרי, בא לקח אותי ביד והסביר לי, אמרת, הקליט פה, ועשיתי, המחשב יודע? אז מה? כן, כן. איזה כיף זה להיות זקן בהייטק. לאן יותר קל להיכנס, למשל, הבניין הנחמד הזה פה עם החלונות הפתוחים והציפורים וזה, או הטירה הזאת עם קרישים ולייזר מהעיניים ואנשים שיורים וזה. ברור שיותר קל להיכנס, למשל, הביתה יותר נחמד, וככה גם, למשל, כשאני מחפש פרצות ומחפש בעיות ומחפש כישלונות, אני אסתכל על כל מיני דברים שהם לאו דווקא נסה לפני שאני מנסה להיכנס, אלא דברים שהם היקפיים. בואו ונתחיל. אז למשל, הדרים כולנו מכירים? יודעים מה זה? הדר זה חלק, לא להתעלף מישהו לא מאוד טכני, הדר זה חלק מפרוטוקול HTTP, שזה קצת זה, כן, שזה redundancy, אבל לא משנה. איך מגלים, הדר זה משהו שהשרת שולח אליי, כשאני מתחבר אליו, או שאני שולח לשרת. זה יכול להיות למשל, היי, אתה יכול לשלוח לי מידע אך ורק מסוג GZIP. היי, שלחתי את הבקשה בתאריך הזה והזה, היי, הבקשה הזאת היא במשקל 100 קילו בייטים, כל הדברים שהם טריוויאליים בהתחלה. עכשיו יש שם דברים שהם לא טריוויאליים, כמו למשל, אתר שבא ומספר ברוב גאווה לאיזה שרת הוא נמצא, כאילו, איזה מערכת הפעלה יש על השרת, חלק צוחקים כבר קוראים את זה. שזה אחלה, יופי שאתם באפאצ'י 2.2.2, למה אתה מספר לי את זה TMI? ויותר גרוע זה לספר את גרסת ה-PHP, לא יודע בגלל שיש בעיה ב-PHP, אבל PHP גרסת 5.4.4.5 היא גרסה בעייתית, אני לא יודע, אבל אם הכינוי שלה הוא deprecated don't use, אולי, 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 יש פה בעיה מסוימת. אני לא יודע. אז אם יש לכם את זה, זה לא רעיון טוב. איך, עוד מעט תספר, בודקים את זה. יש למשל גם הדרים טובים, הדרים שאני כן רוצה לראות, כמו למשל referrer policy, שמגן על הפרטיות של המשתמשים באתר שלי, HSTS, strict transport policy, שהוא פשוט אומר, בטעינה הבאה תטען אותי רק דרך HTTPS, וזה מונע מני דמידל, יש באמת כל מיני הדרים שאני רואה אותם, אני מבין שמישהו שיש לו ראש של הבטחה, אולי לא מומחה הבטחה הכי גדול בעולם, מישהו שיש לו ראש של הבטחה, בא ובדק אותם. וכאילו בדק את האתר. כשאני רואה את ההדרים האלה, אני יודע שזה הדרים טובים. אז יש לי הדרים רעים של אני משתמש ב-PHP deprecated don't use, לא רעיון טוב, ויש הדרים טובים. אפשר לומר שההדרים שלי טובים. וואי אלוהים, רגע. אוקיי, אני לא יודע אם יפתח פה ג'וני, אבל... ומי שלא שיר את הסרט, את השיר הזה, הוא לא יצא לכם מהראש אף פעם, אני מבטיח. אז עדיף שיהיה לכם הדרים טובים. אני אפשר גם את הריקוד, איזה יופי. אוקיי, איך בודקים את זה? פותחים כלי המפתחים, והם מסתכלים על הנטוורק טאב, ורואים מה מופיע שם, האם מופיע שם הדרים טובים או רעים, תשתדלו שלא יהיה הדרים רעים. אוקיי, עוד משהו מעניין זה הערות בקוד. הערות בקוד זה לאו דווקא דבר טוב. הרבה פעמים יש כל מיני הערות מביכות, כמו הדבר הזה הולך להיות שבור, או אם אני מחיץ לקוד הזה הוא שבור, לפעמים יש גם דברים מאוד רעים. אוקיי? כמו למשל, שמות משתמש וסיסמאות שמאיזושהי סיבה שמים אותם בקוד, ואז אני לוקח לשם אותם ממשק אדמין ונכנס כאדמין.
הערות בקוד זה לאו דווקא דבר טוב, לפעמים גם כל מיני דברים בקליינט סייד כדאי להסתכל עליהם, זה בדיחה שמיועדת לאנשי הג'אבסקריפט פה, מי שמבין, מבין, מי שלא, לא, אבל אם יש לכם, אתם רואים פסוורד שווה משהו בתוך הקוד שלכם, תחשבו טוב, אפילו אם זה פסוורד מאוד מאובטח כמו ניג'וז 69. עכשיו, צריך לזכור שפשוט הערות בקוד לא צריכות להופיע בקוד הקליינט סייד שלכם אף פעם, כי כל אחד יכול לעשות טעויות, כל אחד יכול להכניס הערות בקוד שאפילו יכולות לסבך אותו, כמו למשל, אני למשל כללות על מתכנתים אחרים או משהו כזה, או זה שלפני לא יודע שום דבר, דברים שיכולים לסבך, עדיף מאוד שלא יהיו הערות בקוד. כשאני רואה שיש הערות בקוד, איך בודקים הערות בקוד? פשוט משתמשים שוב בכלי הפריצה הידוע דפדפן, View Source, ברגע שאני רואה הערות בקוד, אני מבין שיש פה משהו מעניין והולך לחטט. אז פשוט שלא יהיו הערות בקוד, אוקיי? עוד משהו מעניין זה איך האתר שלכם נראה בגוגל. אם אני מחפש, אם שוב, כלי הפריצה הידוע, גוגל, סייט נקודותיים, אתם מכירים את האופרטור הזה? סייט נקודותיים הוא נורא מתוחכם, אני יודע. מחפשים, רושמים, סייט נקודותיים, כלי הפריצה הידוע מקלדת. בדיחה שחוזרת על עצמה הכל. Bear with me a little bit. סייט נקודותיים, שם האתר, כתובת האתר, לוחצים על Enter. מה יוצא? אם יש שם כל הדברים של האתר, אחלה. אם יש שם מלא תעודות זהות של משתמשים, פחות טוב. אוקיי? אם יש שם צילומי תעודות זהות של משתמשים, עוד יותר פחות טוב. אם יש שם תמונות מביכות של משתמשים, מאוד לא טוב. אוקיי? איך בודקים את זה? סייט נקודותיים, כתוב את האתר, ורושמים משהו, או פשוט מחפשים פייל טייפ, שוב, כלי הפריצה גוגל, כלי פריצה נפלא, מאוד שווה לעשות את זה. ממש ככה, ודרך אגב שווה גם לעשות גוגל אלרטס. ולא משנה, אני לא חושב שזה נורא מסובך, זה לא רק למתכנתים, זה לא רק למומחי אבטחה, כל אחד, פרודקטים, אפילו מנהלים, כאילו אם יש פה. יכולים לעשות את זה לאתר שלהם ולראות מה יוצא. אם יש שם דברים לא טובים, למחוק אותם, פשוט ככה. אוקיי. עוד משהו ש... עכשיו אפשר לישון חזרה. עוד משהו שהוא יכול להיות בעייתי הוא דיבאגרים פתוחים. דיבאגרים זה דבר נהדר, אני לא יודע אם אתם מכירים, זה עוזר לי בעצם לראות את הבעיות בקוד שלי. מכירים? זה משהו שהוא... כאילו לא לרוץ ישר לצ'אט GPT. רגע. יום אחד זה יתקלקל לי ואני לא יודע מה אני אעשה. שיחים מתגלגלים. גם פה דרך אגב יש בדיחת אבא, אבל אני לא... anyway, יש לנו לפעמים דיבאגרים פתוחים באתר, ודיבאגרים פתוחים באתר פרודקשן זה לאו דווקא רעיון טוב אם כל אחד יכול לראות אותם, ואני אדגים עם מקרה מאוד מצער שקרה לי לפני שבוע, אתר של חילופי זוגות, שוב פרקטיקה מסוימת, רק 25 אלף זוגות, 50 אלף איש, שהשאיר דיבאגר פתוח, איך מצאתי את הדיבאגר? השתמשתי בכלי הפריצה לקרוא את הדוקומנטציה, ושם היה URL של default log. הכנסתי אותו יחד עם כתובת האתר לדפדפן, לחצתי על Enter, וראיתי את כל הלוג. בתוך הלוג, session. session, למי שלא יודע, זה פשוט משהו מזהה שנמצא בו, גיא שמזהה את המשתמש, לוקח את ה-session, פותח את כלי המפתחים, מדביק אותו לקוקי, ונכנס כאדמין. 25 אלף פרטים של זוגות, כולל תמונות מאוד מביכות, כולל דברים אחרים, מאוד מאוד לא נעימים. הנה, ככה, ממש לפני, זה ממש משהו שהיה לפני שבוע. הכנסתי את המצגת בדקה ה-90. עוד, למשל, דוגמה אחרת יותר רלוונטית, מערכת בחירות אחרת של מפלגת ש"ס. ש"ס, גם להם היה דיבאגר פתוח, שגם אותו בכתובת הדפולטיבית, מכניסים בדפדפן, אפילו יש פה את הכתובת הדפולטיבית, אפשר לראות. ושם יש משהו שנקרא ש"ס. סשן, עכשיו תגידו את זה 6 פעמים רצוף. יש, זה צחיק. עומרי אמר לי שאתה לא צחיק. ואחר כך אני לוקח את השס סשן, ומדביק אותה בשס קוקי, אמיתי לגמרי, ולוחץ על Enter ונכנס כאדמין. ייי! עכשיו זה כבר לא 6.5 מיליון פרטים של אזרחים, זה 6.7 מיליון אזרחים, כי מ-2020 עד 2022 קצת גדלנו, אבל וגם כבונוס קרובי משפחה, קרבת משפחה, תאי אב, מספרי טלפון, הכל, ושל כולכם, כן? לא רק למי שהצביע ש"ס, של כולכם. פרו בונוס גם גורם צד שלישי עשה את זה. טוב, בואו נמהר. אז הקיצר, שואל לכם דיבאגרים פתוחים, איך אני יודע אם יש דיבאגר פתוח, אפילו עוד לפני שאני בא מתחיל לבדוק את כל הדברים הדפולטיביים, עושה את זה שגיאה באתר, מחפש פסיק למשל בסרצ' ועושה שגיאת שמשתמש לא טובה, משהו כזה, אם אני רואה מלא מלא stack trace של error, כולנו מכירים את זה, אני יודע שיש פה איזשהו דיבאגר פתוח. מה המסקנה? תעשו שגיאה באתר שלכם, מה אתם צריכים לראות? דף 500. אין דף 500, מישהו יבוא לחטט אצלכם מתישהו בוודאות. בואו נמשיך. אז עכשיו כל הדברים האלה שהראיתי הם לאו דווקא, יכול להיות שהאתר שלכם או המערכת שלכם כן מציגה את סוג השרת,
אבל השרת הכי מעודכן שיש, זה לא PHP deprecated, אוקיי? יכול להיות שזה PHP not deprecated. יש לכם הערות בקוד, אבל יש שם דברים טובים. המערכת הובטחה על ידי רן, שם בדוי, אוקיי? משהו כזה. כל הדברים האלה רק מרמזים לי שיכול להיות שיש פה איזושהי בעיה, לא רק לי, אנשים פחות סימפטיים, טוב, אני הכי פחות סימפטי, וזו הייתה בדיחה, או שלא, וזה בעצם מאפשר להם, מראה שהאתר שלכם הוא מטרה. תגרמו כל הדברים האלה, כל הדברים האלה אפשר למצוא אותם בקלות באמצעות דפדפן. עוד משהו עם דפדפן שאני אוהב, זה גיט גוד. גיט זה מערכת לניהול גרסאות, אני מאמין שחלקכם מכירים אותה, אלא אם כן אתם עובדי משרד הבריאות, שהודו בבקשת חופש המידע שהגשתי לפני שנתיים, שלא לא מכירים מערכת כזאת לניהול קוד, כי לא צריך, יש FTP. בסדר, לא צריך. אני גם לא מאמין בגיבויים ובגיט. אז רובכם מכירים את גיט, גיט זה אחלה. להעלות את זה לצד לקוח, ככה שכל דפדפן יכול לגשת לזה, רעיון פחות טוב. כי אם דפדפן יכול לגשת לזה, אני פשוט לוקח את זה, עושה גיט ריסטור, ומקבל את כל הקוד, ואז לפעמים יש שם הפתעות, כמו hard code password ודברים אחרים. כמו למשל קו מנחה, שגילו, שזה כנראה תביעת דיבה הראשונה שתהיה, שגילו שפריצה כזאת, העלו את כל הגיט שלהם לרשת, מישהו הוריד, עשה גיט ריסטור, גילה את סיסמאות לדטאבייס שלהם, והוציא מהם רק 500,000 מסמכים. החברה נהגה באחריות ופרסמה את זה ביום שישי בשעה 5. שזה זמן מעולה לפרסם דברים. אוקיי, עוד משהו קטן, שממש נעשה עוד מעט ראפינג אפ, זה ענייני סיסמאות וברוט פורס. אם אתם משתמשים, יש לכם מערכת לניהול משתמשים או שוגרת מידע של משתמשים, זה רעיון טוב לבקש מידע נוסף ולא רק תעודת זהות. אוקיי, מעבר לזה שתעודת זהות היא לא סודית, למשל צהל שרצה לתת גלידה למשרתי מילואים, ייי, שזה אחלה, אני אוהב גלידה, אוקיי? והוא העביר את רשימת כל תעודת הזהות של כל משרתי המילואים עם השמות שלהם לחברה חיצונית. החברה החיצונית יצרה ממשק, הכנסתי את תעודת הזהות, אם אני זכאי לגלידה, ייי, אם כבר אכלתי את הגלידה, פחות ייי, אם אני בכלל לא זכאי, לך מפה, טיפש. מה התוקף היה יכול לעשות? לא אני. לקחת את אלקטור, ולרוץ על כל מספרי תעודת הזהות, ולבנות מאגר של מילואימניקים ששרתו במלחמה הזו, שזה בטח מאגר מידע שאף אחד לא רוצה או צריך, בוודאות. אז אל תשמחו, תוסיפו עוד משהו, כמו למשל תאריך הנפקת תעודת זהות, או תאריך לידה, כמו ביטוח לאומי, אבל אל תהיו כמו ביטוח לאומי. למה? כי ביטוח לאומי עשו את זה, הם הכניסו מספר תעודת זהות ותאריך הנפקת לידה, הנפקת תעודת זהות. רק מה הבעיה? הם לא בדקו את זה. הם לא חיברו את זה לבקן, אז הייתי יכול להכניס איזה תאריך שאני רוצה, ולרוץ, ולקבל מלא מידע אישי על כל אזרחי המדינה, וזה היה כיף, כמובן שלא הגבילו אותי, כן, כן. עכשיו, אז באמת אולי סיסמה זה רעיון טוב, אבל אם אתם עושים סיסמה, אל תהיו כמו הסתדרות המורים, ותשתמשו באמת בסיסמה שקשה, שקשה לנחש. כן. יפה, נכון? עכשיו, עוד פעם, אנחנו צוחקים והכל, אבל תזכרו, כולם עושים את זה, זה קורה כל הזמן, וזה מצחיק והכל, אבל אני עשיתי את הדברים האלה כל הזמן, תשתדלו, לא משנה באיזה תפקיד אתם, מתכנתים, פרודקטים, מעצבי מוצר, מעצבי, זה, לא יודע, דב-אופ, שזה לא יהיה אצלכם, שזה באמת לא יהיה אצלכם, כי זה באמת כל כך מצחיק. בוא נשמור את הדברים, את ההקינג באמת להקרים אמיתיים ולא לליצנים כמוני, שבאים עם הדפדפן ועושים צחוקים. בבקשה, שאני אפסיק לכתוב על זה, אני רוצה לכתוב על משחקי מחשב, אני רוצה לכתוב על פיות, אני לא... סליחה, יצאתי, חרקתי פה. אבל באמת תזכרו, תשמעו, השבוע האחרון היה שבוע קשה, כי אנשים שנפגעו מאתר החילופי זוגות, הם מתקשרים אליי, בוכים, מתייפחים, אנחנו מחזיקים מידע של משתמשים, כדאי לחשוב על זה, כדאי לזכור שיש פה בני אדם שאנחנו באמת מגינים עליהם, והדברים האלה יכולים לגרום לנזק. אז פליז, שאולי יהיה אפשר לתקוף אותם, לפחות שזה יהיה קשה, לא רק עם כלי הפריצה דפדפן. עוד משהו קטן, מה קורה אם מישהו מתקשר לכם בענייני אבטחה? זה יכול להיות מתכנת שעבר במקרה וראה, זה יכול להיות חוקר אבטחה, שבמקרה ראה איזה בעיה אצלכם ובא לדווח. זה יכול להיות אני. אוקיי, וכל מה שאני אומר פה זה אני אומר פשוט על עצמי, כי כבר נמאס לי. אוקיי, זה יכול להיות עיתונאי אחר. ומה כדאי לא לעשות? אז בואו נתחיל קודם כל עם... קודם כל תעשו פורנזיקה. מי שדיווח לכם על בעיית אבטחת מידע, תוודאו ותבדקו אם מישהו באמת ניצל אותה. למה? יכול להיות שלא אכפת לכם מהמשתמשים שלכם, וזה בסדר.
אבל מה שאני עושה כשאני מגלה פרצת אבטחת מידע, לוקח VPN, מתחבר במדינה אקזוטית כלשהי, כמו מלזיה, אוקיי, ירד, כאילו, כל המקומות כאלה אקזוטיים נורא, רציתי להגיד ירדן, אבל זה לא, לא מקום טוב. ואז אני שותה איזה 60,000 פרטים, ואני הולך לפונה להם לתגובה, ואומר, תגידו, מישהו ניצל את זה? כל החברות, חוץ מאחת, אל על, חוץ מאחת, מה הן אומרות לי? מה פתאום? אף אחד, אנחנו בדקנו את כל הלוגים, אף אחד לא ממלזיה לא שתה לכם 60,254 לוגים? לא, מה פתאום? לא, ממש תבדקו את זה. עוד משהו, אל תשקרו. מצאו אתכם פרצת אבטחת מידע? כנראה שבאמת מי שמצא יודע מה שהוא מצא, אל תנפנפו אותו, אל תשקרו. ובקשה אישית שלי, יש פה מנהלים שיום אחד אני אפגוש אותם במסיבות כאלה, לפחות חפשו את השם שלי בגוגל או שמישהו אחר. כמות הפעמים ששמעתי, תשמע, זה לא פרצת אבטחת מידע אמיתית, ומבחינה טכנית זה נורא מסובך, אתה עיתונאי, אתה לא יכול להבין. פליז, אוקיי? אם מישהו בא ורוצה אתכם פרצת אבטחת מידע, לפני שאתם נפנפים אותו, תגלו שהוא לא, תחפשו אותו בגוגל, שהוא לא במקרה, לא יודע, חוקר אבטחה בכיר בצ'ק פוינט, אני לא יודע. תבדקו אותו קודם, עשו לי טובה. והכי הכי חשוב, אל תאיימו, אל תהיו כמו דובר מנהל התכנון, תביעת דיבה שנייה להיום כנראה, שבא והחליט, אחרי שאמרת לו, תשמע, אני חושב ש300,000 תעודות זהות של אזרחים שנשפוכות שם ברשת, זה יכול להיות דליפת מידע, הוא אמר לי, אם תקרא לזה דליפת מידע, מנהל התכנון שומר את הזכות לטפל בנושא. אל תהיו כאלה. אוקיי, אל תאיימו. א', באמת, תביעות דיבה זה בלגן, ודבר שני, זה איומים ריקים שלא מפחידים אף אחד, והכי גרוע, זה שמצא את זה יכול באמת להיבעל, ואז להסגיר את זה אנונימית לי, או למישהו אחר, ואז זה לא יהיה נחמד. אז אל תעשו את זה, פליז, פליז, פליז. הדרך הכי טובה למנוע באמת פרצות וחורי אבטחה, זה לעשות מה שגוב.il עשו. גוב.il, אני לא כתבתי להם שום דבר בשנים האחרונות. למה? כי יש את הקישור הזה. הם הוסיפו, תפנו אלינו כאשר יש בעיות אבטחת מידע. ואנשים פונים אליהם, ויש שם טופס שבאמת מגיע גם לאיזשהו מקום, ובאמת עונים, ובאמת מטפלים, וכמה אייטמים כתבתי אליהם בשנים האחרונות? אפס. לא בגלל שהם הפכו להיות מומחי אבטחה וכותבים קוד ברזל, בגלל שהם מקשיבים למשתמשים שלהם. זה הדרך הכי טובה להימנע באמת מבעיות, וגם, דרך אגב, באתרים האישיים שלי, יש את הדבר הזה, וזה מאוד מאוד נחמד. ובזה אנחנו מסיימים המון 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 תודה. כל מה שדיברתי עליו נמצא ב-QR קוד הזה, מאמר מיוחד באינטרנט ישראל שאמור לעלות, אלא אם כן פישלתי בעלייה, המון המון מידע נוסף, קישור למאמרים, כל מה שדיברתי עליו, פליז, בואו ניפגש רק בדברים משמחים, ושאני אחזור לכתוב על משחקי מחשב יפיות. תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה רבה לברזיק. היה נהדר, אין לי בדיחה, תודה.